החדש שלך? חתך. הגוף של טיר, יש לו גוף מהמם. רואים שוב את קשה בג'ים. אבל מאוד חשוב לי האופי. אני צוחקת. כאילו, אם אני יכולה לקבל גם קוריות וגם אופי, מאמי תארוז לי to go. וואו, מדהים. חוטב עצים, כבר אמרתי, שורש חטב לגמרי, שורש חטב מחוטב ומחטב, אימאלה. כאילו, סוף סוף בא גבר, כאילו, הוא גבר בפוראבר. זה עושה פה משהו. כבש אותי. נו, אז את משיכה אותה? את האמת, כאילו, אחרי מה שגיליתי, סגר אותי. וואלה, נפגעתי. לא הבנתי. צפן אותי. אני באמת לא הבנתי. כאילו, באיזה קטע? אה? עברתי כל כך הרבה כאילו להגיע למקום הזה, לשלם הזה עם עצמי, שאף אחד לא יראה לי. מה קרה? גיליתי שהוא תמיד אוכל את ההוגיה של הקרמבו לפני הקצפת. סגר אותי.